שטיסה מזכירה לו אסוציאציות מסוימות, מחברים את זה לאסוציאציות אחרת. נגיד שטיסה מפרש בצורה אחת, גורמים לו לפרש את זה בצורה אחרת. נגיד לדוגמה שהוא חושב שטיסה זה מאוד מפחיד, כולם מטוס התפרק, אז באים ומראים לו סרטים על מטוסים שגם שנפלו לא קרה לאף אחד שום דבר, ואז הוא שוטף לעצמו את המוח, הוא לא מפחד יותר לטוס. עכשיו, מההיבט הזה, המטרה הושגה. אלא מה? שהעיקרון הוא שמי שיש לו שקל, מה הוא רוצה? 2 שקל. מי שיש לו 2, מה הוא רוצה? 4. יש לו 100, 200. יפה, רגע. אז מה זה אומר? לא, אז מה זה אומר? שמי שרצה להגיע לטיסה, וזה מה שהיה חשוב לו, להגיע לשם, אמר, הכי חשוב לי, תביא אותי לשם. ואחרי שהוא ראה שהוא כבר מצליח להגיע לשם, אמר, עכשיו לא, עכשיו שדרג אותי, אני רוצה גם לא להרגיש רק כשאני טס לשם. אבל היה אחד שאחרי שהוא נפטר מכל הפחדים שלו האלה, עכשיו הרף עלה עוד יותר. מה הרף עלה עוד יותר? הוא אמר, לא רק שאני לא רוצה לסבול בטיסה באופן מודע, אני רוצה שגם בתוכי, בתת מודע שלי, אפילו לא יהיה לי אפשרות לפחד מזה. גם. שנייה. ואז הרף עלה, עוד פעם. אם אתה אומר, אני רוצה שבטיסה, שהחוויה הדומיננטית שלי לא תהיה חוויה של פחד. בסדר, אפשר, פשוט יש מטבע, יש לו שני צדדים. בוא תסתכל על הצד השני, ואז לא תפחד. אם אתה נגיד לדוגמה, האם לנסוע, האם לטוס זה מפחיד או לא? תשובה מבחינה אובייקטיבית, לא הכי אובייקטיבית, אבל נגיד אובייקטיבית זה גם מפחיד וגם לא מפחיד. עכשיו תלוי על מה תסתכל, אם תסתכל על הצד של מפחיד תפחד, על הצד של לא מפחיד לא תפחד, על הצד של הכיף זה כיף, על הצד של הרע זה רע. עכשיו, אם אתה רוצה פתרון יחסי, אתה אומר, אני רוצה שהחוויה הדומיננטית שלי, בטיסה לא תהיה פחד. אין בעיה, אתה כרגע במוח שלך מסתכל על הצד של הלטוס זה מפחיד, בוא נראה לך בתוך המוח שלך את הלטוס זה לא מפחיד, ובזה נגמר הסיפור. עכשיו, השאלה היא מה קורה אם הבן אדם אומר לא, אבל גם כשאתה מראה לי את הצד של הלא מפחיד, עדיין יש את הצד של המפחיד, ואני מפחד, הבן אדם אומר, ואני מפחד שיחזור הצד של המפחיד. אם פתאום באמצע טיסה, יש בן אדם שאומר, ואם פתאום באמצע טיסה, אני מפחד לעלות לטיסה, לא כי אני מפחד מהטיסה, כי אני מפחד שפתאום אני אפחד מטיסה. נגיד. מה אתה יכול להגיד לו? אתה יכול להגיד לו לא, כשככה וככה, אז תעשה ככה וככה. הוא אומר לך, כן, ואם זה לא יעבוד לי, מה אני אעשה אז? ואם אני אגזב, וזה לא יעבוד לי, מה אז לעשות? מה הוא בעצם מבקש? אומר לך, אני רוצה שתפתור לי את הפוטנציאל. זאת אומרת, כמו שמישהו נגיד אומר, אני מפחד להתחיל עם הבחורה. טוב, כשאתה מתחיל איתה, תחשוב ככה. אם אני לא אצליח, תחשוב ככה, ואם אני לא אצליח. אז לכן פה עכשיו צריך להתמודד עם האופציה הרעה. מה זאת אומרת? קודם כל תסתכלו, זה נקרא לבטל את הפוטנציאל. בשפה של רבי נחמן הוא אומר ככה. כתוב בתורה, איש הירא ורך הלבב, ברגע שיש מלחמה, אז כתוב בתורה שהמכריזים, כל מי שהוא ירא ורך לבב, ישוב לביתו, לא ילך להילחם. למה? שלא יפחיד אנשים אחרים, כי אם אתה תפחד, אתה יכול להפחיד מישהו אחר. למרות שבעיקרון אם מישהו יכול להפחיד אותך, זה אומר שאתה ירא ורך לבב, כן? אבל כי אם אתה מפחד שהוא יפחיד מישהו אחר, אז זאת אומרת, כולם צריכים לחזור הביתה. אבל זה נושא אחר. בכל מקרה, אז מה פרש רש"י? מה זה איש ירא ורך לבב? הירא מעבירות שבידו. מה אתה ירא ורך לבב? מה גורם לך לפחד במלחמה? רש"י אמר, מה גורם לך לפחד במלחמה? שיש לך עבירות, עשית עבירות. עכשיו אתה מפחד שאולי בגלל שיש לך עבירות, אולי אלוהים ירצה, יש לי הזדמנות לחסל אותו. הנה, יצא להם מלחמה. הרי מה, אלוהים יכול בבית פתאום לשלוח לך איזה וירוס שתמות? זה אין דבר כזה, אם אתה יצא למלחמה, יש סיכוי גדול יותר. בכל מקרה, מה רבי נחמן פירש? מה זה הירא מעבירות שבידו? רבי נחמן פירש, מה זה עבירות שבידו? רבי נחמן אמר ככה, עבירות שבידו, הכוונה עבירות שבידו לעשות. זאת אומרת, יש שני אנשים שמפחדים, יש אחד שהוא עושה עבירות, הוא מפחד שהוא יקבל עונש. אבל יש אחד שהוא לא עושה שום עבירה, אבל הוא ירא מעבירות שבידו, הוא ירא, הוא מפחד מהעבירות שבידו לעשות. מזה שהוא יכול לעשות עבירות, הוא מפחד. זאת אומרת, הוא כל כך צדיק שהוא לא עושה שום עבירה, אבל עדיין יש לו אופציה לעשות עבירה. ואז הוא לא מספיק צדיק. רבי נחמן אומר כזה דבר, מי מותר לו להתגרות ברשעים, מי אסור לו להתגרות ברשעים. מה זה להתגרות ברשעים בשפה שלנו? מי מותר לו להכניס את עצמו לחרדה, ומי לא. מי מותר לו להיכנס לתוך חוויה של נפרדות, של צמצומים, ומי לא. אז רבי נחמן אומר, אם אתה ירא ורך הלבב, אל תכניס את עצמך לדברים כאלה, זה יכול לפגוע בך.
מה זה אומר ירא בירך לרב? ירא עבירות שבידו, שהוא בידו לעשות עבירות. זאת אומרת, הוא עוד לא ביטל את הרע בכוח. רבי נחמן אומר ככה, יש רע בפועל ורע בכוח. מה זה אומר? יש בפועל רע ויש אופציה של רע. עכשיו, השאלה האם ביטלת את הרע או ביטלת את האופציה של הרע. נגיד שרע לך בחיים. אמרו לך, אתה יודע למה רע לך בחיים? כי אין לך כסף. והלכת והשגת כסף, נניח, אוקיי? עכשיו, ברגע שהשגת כסף, ביטלת את הרע. הנה, לא, רע, לא רעב. היית רעב, הלכת ומחת כסף, עכשיו יש לך כסף. אבל אתה ביטלת את הרע בפועל, לא בכוח. זאת אומרת, מה זאת אומרת? ביטלת את הרע בפועל, בפועל לא רע לך, אבל יש עדיין את הפוטנציאל שתהיה רעב. זאת אומרת, זה שיש לך כסף, אף אחד לא יכול להתחייב שתמיד יהיה לך כסף. יכול להיות שם אחד לא יהיה לך כסף. יכול להיות שגם שיהיה לך כסף לא תוכל לקנות אוכל, ויכול להיות שתוכל ועדיין תישאר רעב. אז איך פותרים את זה? זה נקרא לבטל את הרע בכוח. בכוח ובפועל, הכוונה ברמת הפוטנציאל. אתה רוצה להגיע למצב שאפילו פוטנציאל של רע אין. ורבי נחמן אומר שרק מי שביטל את הרע בשורשו, רק מי שהגיע למצב שאפילו פוטנציאל של רע אין, רק הוא יכול להתגרות ברשעים. עכשיו, מה זה אומר פרקטית לגבי הפחד טיסה? זאת אומרת כזה דבר. יש בן אדם שאומר, אני כשאני בטיסה יש לי תחושה רעה. אוקיי, בוא נהפוך, מה אתה רוצה? תחושה טובה. אין בעיה, תאמין שזה טוב ופתרנו את הבעיה. אתה שומע אותנו? בטח שאני שומע. אוקיי, אבל שמת לב איזה מילה אמרתי, כי זה צריך לקפוץ. תאמין. איזה מילה אמרתי? תאמין, אמרת, אתה מחפש את המילה הזאת. אז אמרתי, אם אתה רע לך בטיסה, אתה אומר, אני רוצה בטיסה להיות רגוע, כל מה שאתה צריך לעשות זה להאמין. תאמין בדברים הטובים, תאמין שיהיה בסדר, תהיה אופטימית, חשיבה חיובית, דמיון מודרך, ויהיה בסדר. הנה, אתה חושי משהו. אבל, אם אתה אומר, לא, אני... אבל, יש פה שני מקרים שזה לא עובד, או כמה מקרים שזה לא עובד. מקרה אחד, שבאללה יש לו חרדה כל כך גדולה מטיסה, שהוא... אגב, אני דיברתי על הלמטה יותר. אני דיברתי על השלבים היותר נמוכים, שזה לרדת לתת מודע, למצוא את הסיבה שגורמת להפוך ולטפל בה. לא על השכבה החיצונית של המודל. לא, בוא נניח שהפכנו. נכנסנו לעומק, אבל בוא תביא משהו ספציפי. תראה, הרעיון הוא פשוט. הרעיון הוא ככה שגם השאלה היא כזאת, מאיפה הפתרון שאהב את כוחו? מאיפה פתרון הבעיה שאהב את כוחו? יש בן אדם שלא מפחד לטוס בטיסה, והוא נשען על זה, מה שגורם לו לא לפחד לטוס בטיסה, זה האמונה שלו שזה לא מפחיד לטוס בטיסה. אז השאלה היא, כשאתה לא מפחד לטוס בטיסה, מאיפה שאבת את מקור הכוח שלך? יש בן אדם שאומר, תראה, האם יש אפשרות שאני אפחד לטוס? כן. למה אתה לא מפחד לטוס? כי אני מאמין שזה טוב, שזה ככה, שזה ככה. אני רואה את חצי הכוס המלאה, אני רואה את היתרונות שבדבר, אני מסתכל על האופציה הטובה, אבל זה לא מפחד. אבל אם אתה רוצה לנקות את הרע לגמרי, שם אתה צריך להסתכל גם על חצי הכוס הריקה. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, לדוגמה. נגיד שבן אדם אומרים לו, מפחד לטוס. למה אתה מפחד לטוס? בוא נלך על המקרים יותר פשוטים, כן, יפחד שאני פתאום ארצה לצאת החוצה ואני לא יוכל, נניח, אוקיי? ואז בדרך כלל יגידו לו, אבל למה שתרצה לצאת החוצה? זה לא הגיוני שתרצה לצאת החוצה, ואם תרצה לצאת החוצה אתה יכול, אז תקום ותעשה הליכה, משהו כזה נניח. אבל, הוא אומר, ואם זה לא יעבוד לי, זה נקרא תאמין בצד הטוב. אבל יש לו. בוא נלך על המקרה הכי גרוע, בוא נניח נגיד שתרצה לתשב במטוס ואתה קשור ואתה רוצה לצאת ואתה לא יכול, ואז מה יקרה לך? כאילו בוא לא נגרום לו, הטיפול הוא כזה, יש טיפול של בוא נגרום לו לראות את הצד החיובי שבדבר, תראה זה לא בטוח יקרה ולמה שזה יקרה, יש לו, מה אתה מפחד שיקרה? שתהיה קשור, שתבוא לקום ויקפצו מחבלים פנימה ובדיוק יקחו אותך כבן ערובה ראשון. לא נראה לך שאתה קשור בסיטואציות אחרות ושום דבר לא קורה. לא, זה לא טוב, לא, זה לא טוב. כי אז הוא אומר, ואם פה זה... לא, כי זה נקרא, בוא תראה את הצד החיובי. לא, אני אומר לו, לא. נניח שזה יקרה, אז מה? לא במובן של זה לא יקרה. לא בוא נראה לך שזה לא יקרה. בוא נראה לך שגם זה יקרה, לא קרה כלום. ומה הכי גרוע שיכול להיות? בדיוק, בוא נלך על האופציה של מה הכי גרוע, בדיוק. וזה נקרא להיכנס לתוך הפחדים שלך. כן, אבל אני לא רוצה למות. למה אתה לא רוצה למות? כי אני מפחד שזה, ולמה אתה מפחד שזה? זה להיכנס לפחדים הכי גדולים שלך, ואם אתה נפטר מהם, אז כאילו סיימת את הדבר. ואז אתה לא צריך להתאמץ לחשוב, טוב, בוא נחשוב שיהיה בסדר. לא, למה צריך שיהיה בסדר? מה יכול להיות? יהיה, זה גם בסדר. זאת אומרת, מה הכוונה? הכוונה שאין שום אופציה
שאתה מפחד ממנה. עכשיו, אם אנחנו נכנסים עוד רמת עומק אחת פנימה, גם להגיד אין שום אופציה שאני מפחד ממנה, גם זה נשען על שכל. אגב, אם אני פתאום מפחד, נגיד שבנם יושב, עובר את כל האופציות, אבל אני לא מפחד מזה, אני לא מפחד מזה, אני לא מפחד מזה, אני לא מפחד מכלום. לא, אבל נניח שעובר את כל האופציות, והוא לא מפחד משום אופציה, נניח. למה זה לא מספיק טוב? כי הוא עדיין צריך להגיד לעצמו, אני לא מפחד משום אופציה. זאת אומרת, עדיין, זה לא שאתה באמת לא מפחד, אתה צריך להגיד אני לא מפחד. נכון, ואם אני אשכח את זה, ואם אני אשכח שאני לא מפחד, אם אני פתאום לא אחשוב על זה, אתה עדיין בלופ. יש אחד שהוא חתול, ויש אחד שהוא מנסה להיות חתול. לא משנה כמה תנסה להיות חתול, אתה לא חתול. יש אחד שהוא באמת לא מפחד, ויש אחד שהוא מנסה לא לפחד. שניים שונים. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, טובי, זה גם אם אתה מגיע למצב שאתה אומר, אני לא מפחד משום פחד, ולא אכפת לי שככה, ולא אכפת לי שיחטפו, ולא אכפת לי זה, ולא אכפת לי זה. עדיין, גם בזה צריך להתאמץ, זה כרוך במעץ, זה צריך להתאמץ לא לפחד, צריך לחשוב כל מה, מה אכפת לי, מה אכפת לי, מה זה משנה, מה זה משנה. מה כן מאמץ? אוקיי, אבל עדיין מאמץ, נכון, עדיין מאמץ, בדיוק. לכן, אתה צריך לצאת מחוץ להכל, ואז הדיפולט שלך אתה לא מפחד, כמו שאתה לא מתאמץ להרגיש שאתה קיים. אתה מתאמץ להרגיש שאתה קיים, אתה מתאמץ להגיד, טוב, טוב, אני קיים. לא, אתה קיים. בן אדם צריך להגיע למצב שהוא מתמודד עם הפחדים מהדיפולט שלו, זאת אומרת, כמו שאתה קיים כאילו מעצמך, ואתה לא צריך להתאמץ להרגיש שאתה קיים, אתה כאילו, כאילו זה אוטומטי כזה, כמו שהחתול לא מנסה להיות חתול, אוקיי? החתול לא עובר, זה טוב, אני חתול. הוא חתול, כאילו. אתה אוטומטית, אתה כאילו מעצמך, אתה כבר במצב האופטימלי שבו אתה לא אמור לפחד. אתה הבנת? מה אתה הבנת? שאלה בסופי. מה ההבדל במה שאתה אמרת למה שהוא אמר? מה הוא אמר בעצם? מה הוא אמר לך כל היום? הוא אמר לשנות את החשיבה. ולראות את הצד האחר. קצת לראות צד אחר. אז מה אתה שאלת אותו? שאלת אותו? לא, כאילו שהוא נתן לך את התשובה, אמרת לו, אמרת לו כן, אבל בתת מודע שלך אתה מפחד. אז מה הוא אמר לך? מה אמר לי? אז מה? מה אכפת לי מה קורה בתת מודע? אם בפועל אני לא מרגיש את הפחד, אז מה אכפת לי מה קורה בתת מודע? ומה האמת? שזה נכון? נכון. נכון. אז קודם כל השאלה היא האם אתה באמת לא מרגיש את מה שקורה לך בתת מודע. כי אני אמרתי קודם שיש דבר שנקרא להעלות את הרף. 100% שמי שסיים עם הפחדים של המודע, התחילו להציג לו הפחדים של התת מודע, 100%. הדבר נוסף שאמרתי, יש מצב שאתה כל כך מפחד, שאתה מפחד מהאופציה לפחד. ואז מה הפתרון? כן, אז מה הפתרון? אז מה הפתרון? מה הפתרון? אחד זה להיפתח לאופציה הזאת, ממש אתה מפחד ממנו. ולמה זה גם לא מספיק טוב? למה לא? הנה, אתה רואה, זה בדיוק כמו שאמר קודם. למה זה לא מספיק טוב? כי אתה עדיין צריך להתאמץ להיפתח לאופציה הזאת. אלא אם תהיה פתוח אליה כבר. בדיוק. זה משהו אחר. אוקיי, על זה נדבר. אגב, במקרה של הטיסה, בכלל הם עלו על זה שזה בכלל לא העניין של הטיסה. בדיוק, אז בוא נדבר על זה. זה צורה אחרת, זה... אני אדבר על השנייה, אני אדבר על השנייה. בוא ניתן לכם דוגמה. נגיד בן אדם שיש לו פחד טיסה. ואז אתם יושבים איתו לחקור למה יש לך פחד טיסה, ואז מתברר שיש לו פחד טיסה לא בגלל הטיסה, והוא לא פחד שהמטוס יתרסק וכו' וכו'. פחד טיסה זה פשוט מזכיר לו אסוציאטיבית את הרגע שאבא שלו סגר אותו בחדר שלו, נניח. ואז יש כמה דרכים לטפל בזה. דרך אחת אומרת, נכון, שאבא שלך סגר אותך בחדר שלך, עבר לך מאוד רע וזה וזה, אבל זה לא המצב. כי פה אתה אדם חופשי, ופה אתה יכול לקום וללכת, וזה לא אותו דבר, וזה לא דומה לכולם. אה? במטוס, לאן היום? למה יש? שירותים. יש. זה לא, לא, אבל מהצד הזה אתה גם יכול להגיד, גם בכדור הארץ לאיפה תלך, יש לך גבול. נכון. אותו דבר, תמיד יש לך גבול. אתה יכול לצאת מכדור הארץ, אתה לא יכול לצאת מכדור הארץ, זה לא פה מוגבל. מה ההבדל בין להיות כלוא במטוס ולהיות כלוא בכדור הארץ? אתה יכול לצאת בכדור הארץ. יש לך כדור הארץ, יותר קטן.
מצד שני, מההיבט הזה, גם מה זה משנה שאתה כלוא בחדר? אתה יכול להסתובב בתוך החדר. מה זה משנה אם אתה כלוא בקום? מה זה משנה אם אתה כלוא בתוך מקום וזמן, או אתה כלוא בתוך חדר? מקום יותר גדול, מקום יותר קטן, זה ההבדל. אבל תקשיבו, מה זה בן אדם אומר, גם לא מפריע לי שהייתי כלוא בחדר, מפריע לי התחושה של המצוקה ושל החוסר אונים, ושהרגשתי שאני לא רוצה להיות שם, ושמתעלמים ממני, וזה וזה, ואת כל התחושות האלו מרגיש כשהוא עולה על המטוס. התשובה אחת אומרת, התשובה הרגילה, נכון, אבל זה לא המצב, אתה אדם בוגר ואתה בחרת לטוס, ולפני שאתה עולה למטוס תזכיר לעצמך, אני רוצה לטוס, אף אחד לא מחייב אותי לטוס, ואפילו שב עם עצמך ותחשוב ותמצא את ההבדלים בין המצב עם אבא שלך למצב פה, וששם אתה לא רצית וכאן כן רצית, ופה עוד מעט אתה יוצא מהחדר, ופה עוד מעט אתה יורד מהטיסה, ושם אתה לא ידעת מתי אתה יוצא מהחדר, ופה אתה יכול בזמן אמת להתקשר לדבר עם מישהו, ושם אתה לא יכול לדבר עם מישהו, וכו' וכו'. אבל יש מקרים שזה לא עובד. למה זה לא עובד? כי יכול להיות שהיה טראומה כל כך גדולה שם, שעצם שהוא יכול להיזכר בזה, זה הורג אותו. ודבר שני, הוא אומר, ואם אני פתאום מתבלבל, ואם אני פתאום בזמן הטיסה, אני פתאום יאבד את החשיבה שאומרת שזה לא אותו דבר, ואני פתאום יקפוץ לי הזיכרון הזה, מה אני אעשה? אם פתאום בזמן הטיסה פתאום הופיע מולי, הסיטואציה עם החדר של אבא שלי, מה אני אעשה אז? יפה, אז פה צריך לטפל בבעיה בשורשה, מה זה אומר? יפה. אבא שלך סגר אותך בחדר, כן, היה לך רע? כן. הרגשת מושפל זה וזה וזה וזה? יפה. למה? בוא נביא אותך למצב שמבחינתך אתה גם לא תפחד ממה שקרה לך בעבר. שמבחינתך גם אם עכשיו היה קורה לך עוד פעם את הסיפור עם אבא שלך, את המושפל, גם זה היה לך בסדר. ואם גם זה בסדר, אז מה אתה מפחד? שכשתעלה למטוס, שתיזכר בסיפור עם אבא שלך? מה שתיזכר בסיפור עם אבא שלך? תיזכר. אז מה? זה לא מפריע לך שאתה נזכר בסיפור עם אבא שלך. עכשיו, נלך עוד צד אחד יותר עמוק. ואז יש אנשים שאומרים, מה יש בן אדם שיכול לבוא להגיד, כן, אבל אני באמת, בוא נחדד לכם. זה במקרה, היום בבוקר בדיוק טיפלתי מישהו בדיוק בעיה דומה לזה. בדיוק דומה לזה. עכשיו, אז הבן אדם בא ואומר, אבל אני כבר סלחתי לאבא שלי. ובמטאפורה אחרת, אבל הוא אומר, אני כבר סלחתי לאבא שלי, אז למה אני עדיין מפחד? אתה אמנם סלחת לו, אבל אתה עדיין לא סלחת למציאות שזה קרה לך. מה זאת אומרת, אתה אמנם סלחת לאבא שלך, זה שהוא עשה את זה כי הוא לא בן אדם רע, וזה הילדות שלו, וככה חינכו אותו, אבל עדיין אתה לא סלחת למציאות, זאת אומרת, עדיין המציאות עצמה אתה לא רצית אותה. נכון שאתה יותר לא מאשים את אבא שלך, אבל זה עדיין לא אומר שאתה לא מפחד מזה שזה יקרה עוד פעם. ואז הבן אדם שאמר, לא, אבל אני גם סלחתי למציאות. כי הכל לטובה, ולמדתי מזה את הלקח, והתבגרתי, וזה וזה. שאלתי את אותו בן אדם, ואם היו אומרים לך עכשיו, שיש לך, אלוהים בא ומציע לך, מה אתה רוצה? אתה רוצה לחזור לסיטואציה הזאת עוד פעם או משהו אחר? מה היית אומר? אני רוצה משהו אחר. אז אתה לא באמת סלחת 100%, כי לסלוח ב-100%, זה מה שאתה אומר מבחינתי, לא אכפת לי שזה יקרה עוד פעם. ואז הבן אדם שאל, מה? אז הבן אדם שאל את השאלה, מה, רגע, מה? אבל האם באמת אני יכול להגיע למצב שאני לא אפחד שזה יקרה עוד פעם עד כדי כך שאם יהיו לי שתי אופציות, יכול להיות שאני אבחר מראש, במודע, של לחזור לסיטואציה הקודמת שקרתה לי בעבר? אמרתי, תראה שתי תשובות. תשובה אחת שכן. תשובה אחת שלא. אם התשובה היא שכן, אז נפתור את הבעיה. ואם התשובה היא שלא, אז תבין שאין פתרון לפחד שלך מהטיסה, לצורך העניין. כי אם באמת אין אפשרות, ויש לך זיכרון, והזיכרון עולה בצורה אסוציאטיבית, אז באמת אין פתרון לפחד טיסה. גם להבין שאין פתרון, גם זה פתרון. גם להגיד אין פתרון, זה גם סוג של פתרון. אם אתה בטוח שאין פתרון, זה גם פתרון. כי אז אתה לא מנסה לשנות, כי אין פתרון. ולכל עוד שאתה לא יודע שיש פתרון, והוא נמצא כמו שהמנורה, אני חושב שיש פתרון. בדיוק. אני חושב שיש פתרון. אני רק אומר שאם מישהו אומר לי אין פתרון, אני אומר לו, אוקיי, אתה צודק, אין פתרון. וגם אז אין שאלה. זה לא משנה, אני אומר כזה דבר, בעיקרון יש פתרון, וגם אם אני אגיד למישהו שאין פתרון, וכמו שמישהו שאל אותי, אמר לי, אני רוצה לדעת שהתחושה הזאת קיימת, אמרתי לו, ונגיד שאני אגיד לך שהיא לא קיימת, מה זה זור, אתה עדיין מחפש אותה. אתה בכל מקרה, המוח כל הזמן רגיל לחפש את זה, זה לא משנה בכלל מה אני אגיד לך, אתה, עד שאתה לא תהיה בטוח שאין, או שיש, זה לא משנה אם אני אגיד לך שאין או שיש, כי אתה תמשיך לחפש את זה. אבל אני רק מה שבאתי להגיד, שגם בן אדם אומר, לא, אין אופציה שאני אוכל להיפטר מהטראומה לגמרי. אוקיי, אז גם אם אתה בטוח, אתה בטוח שאין אופציה? אוקיי, אם אין אופציה שתיפטר מהטראומה, ואין אופציה שתשכח אותה,
וזה תמיד יעלה לך בצורה אסוציאטיבית, אז גם אין אופציה שתטוס, למה יש? בסדר, בבית, תחשוב שאין מטוסים, שעוד להמציאו את המטוסים, מה לעשות? סע בספינה, איך ברגל, החמור. קשר לזה שהבן אדם יבחר חזרה בסיטואציה עם אבא שלו נגיד. אוקיי. זה נראה לי שהוא יבחר בזה רק אם הוא חושב שהוא יחווה את זה הפעם בצורה שונה, בגלל מה שהוא יודע. לא, עוד פעם אתה במניפולציה שלנו. לא, אבל לחזור אחורה למקום שהוא מצומצם והוא לא יודע את מה שהוא יודע ולחוות את זה בצורה הזאת עוד פעם, זה כאילו העניין. לא מסכים לך. לחזור אחורה זה כבר להעמיק עוד יותר את הבעיה. אתה אומר, שנייה, אתה אומר שהוא יחווה את, את מה שקרה לו בעבר מנקודת מבט שונה. לא, אתה צריך להגיע למצב שאתה אומר, גם אם הייתי חוזר לעבר והייתי מרגיש את אותם רגשות בדיוק, עדיין זה עדיין מבחינתי לחזור לשם. כי הוא יודע נגיד עכשיו שאין לזה סיבה טובה, למה... לא, אם לא הייתי יודע שאין לזה סיבה טובה, עדיין. אתה אל תתנה לי תנאי, כי אם אתה מתנה תנאי, אז עוד פעם נפלנו. זאת אומרת, ואם לא יהיה התנאי, לא יתקיים. אם אני אשכח את התנאי, אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך, אם הוא לך תקשיב, אתה מוכן? אותו סבל, אותו שכל, אותו הבנה, אותו פרספקטיבה, בלי שום מידע נוסף. אבל אז תשאל, אבל מה ההיגיון? איך יכול להיות שאני ארצה לחזור לאותו מצב קודם? יש שאלה אחרת. אגב, אם בן אדם בטוח בעצמו במשהו, זה לא... מה? הוא לא בכיוון הנכון. אם בן אדם בטוח בעצמו, זה לא בכיוון הנכון. אתה בטוח בזה? לא. אז זה משפט שסותר את עצמו. נכון. יש סתירות, הכל דבר. כל משפט אוקיי, אז זה גם ההפך שלו, נכון. טוב, אנחנו הבנו את הנושא הזה, ואז יש לך שאלה על זה? כן. מה השאלה? לא יודע, זה ממש נשאל, כאילו... מי זה הוא? הוא, אוקיי. לחזור למצב הקודם באמת, אז כאילו מי החוזר? זה כבר שתיים. מה זאת אומרת? מה ההבדל בין... אני חושב לחזור למצב, יש מישהו, אני בעבר שלי ואני הנוכחי. אם אני חוזר לעני העבר שלי, אני העבר שלי כבר היה. אתה צריך... אני חוזר, אני לא חוזר... אוקיי. עכשיו הוא שואל שאלה נכונה. הוא אומר, אתה שואל שאלה נכונה כלשהי, אבל אני אתן את התשובה לשאלה. לא משנה מה השאלה, אני אתן את התשובה. תסתכלו טוב טוב. לכאורה, איך יכול להיות שבן אדם יגיד לעצמו, מבחינתי לחזור בדיוק למה שהיה בעבר, מבחינתי לחזור בדיוק למה שהיה בעבר, ושזה לא אכפת לי, ובדיוק לא אותו דבר, עם אותו שכל, אפילו אם תמחק לי את כל ההבנות של היום, אני עדיין מבחינתי לחזור לעבר. איך זה יכול להיות? אז זה הרגש תרע. אה, כן, כן, אז הרגש תרע, אז מה פתאום, מה יכול להיות שאתה תהיה מוכן לזה? מה ההיגיון? אז מה התשובה? אבל אז אני לא תחשוב שזה... אז מה התשובה? התשובה היא כזאת, אני אתן לכם... איך יכול להיות שבן אדם באמת יהיה מוכן לחזור לעבר? אחרי שהוא הבין את עצמו, כן, אבל איך זה יכול להיות? כי הרי אתה צריך להיות מוכן לחזור לעבר גם בלי השכל, כי יש מה אומר, טוב, הבנתי שכבר זה לא משנה, אין בה, מבחינתי גם זה יקרה עוד פעם, אין לי בעיה, כי אני מבין שזה לא משנה. לא, לא, ואם אתה פתאום לא תבין שזה לא משנה, אתה גם מוכן לחזור לשם? האם היית מוכן לחזור לשם עם השכל של שם? אתה אומר, לא, אבל הבנתי שזה לא משנה, ואם זה כן משנה? אני חייב להיות עם תוספת כלשהו. נכון, אז מה עשינו בזה, איך פתרנו את זה? כי בן אדם נגיד אומר, אוקיי, הבנתי ששום דבר לא משנה, הבנתי שהכל טובה, הבנתי שאין הבדל, הבעיה, תחזיר אותי לשם, אני מתמודד עם זה. אוקיי, אבל אתה עדיין בבעיה, למה? כי זה לא אותו דבר. אתה צריך להתמודד עם מה שהיה שם, כפי שהיה שם. אנחנו ניקח ממך את כל הכוחות, ניקח ממך את זה שאתה יודע שזה לא משנה, ניקח ממך את זה שאין הבדל, עכשיו אתה מוכן לחזור לשם? אתה אומר, לא. אז אתה לא באמת מוכן לחזור לשם. זאת אומרת, אני מוכן לחזור לשם פלוס משהו, זה לא לשם. אז מה התשובה? התשובה היא כזאת, התשובה היא כזאת. בעיקרון, אנחנו לא מנסים לפתור את הבעיה שהייתה שם. אנחנו מנסים לפתור את הבעיה שלך כרגע ביחס למה שהיה שם. ההוא שהיה שם הוא לא פה יותר, אנחנו לא צריכים לדאוג לו, אנחנו צריכים לדאוג להוא שנמצא פה שזוכר את מה שהיה שם. ואני אומר לכם שיש חוויה מאוד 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 עמוקה שהיא מחוץ לכל הטוב והרע ומחוץ לכל ההגדרות, מחוץ לכל ההגדרות, שבנקודת מבט הזו אין לך שום בעיה לחזור לשם כפי שהיה שם ולחוות את זה כשלמות.
בלי לשנות שום דבר בסיטואציה. אתה אמרת שכן, אתה משנה. אני מחדד לך שזה בלי לשנות. זה מה שהסברתי לה קודם, שיש רגש שהוא מחוץ לכל הרגשות. אבל זה לא היה לך את הרגש הזה. היה לך אותו גם אז. אבל לא, רגע, לא, אתה פספס משהו, אז אתה לא ידעת שהיה לך אותו, הוא היה תמיד, רק אתה לא ידעת שהיה לך אותו, אבל אתה אומר, לא, אבל עכשיו אני יודע שיש אותו, לא. אתה צריך להביא משהו ספציפי, כשתגלה אותו, את הרגש הזה, אתה בעצם תהיה מחוץ לכל, ואז אתה באמת, ואז מבחינתך להיות פה ולהיות שם זה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, אתה מגיע למצב שאחרי שאתה מאושר, אז מבחינתך להיות האושר שלך והסבל הכי גדול זה אותו דבר. אבל עדיין יש פה תוספת. אין פה תוספת? תראה, באופן שכלי יש תוספת, כי עובדה שזה קרה אחרי. אבל אני אומר שיש מצב מסוים, שיש לך הבנה מסוימת, שאתה אומר, עכשיו הבנתי, אני אתן לך דוגמה, נגיד שאתה... רודפים אחריך, נגיד בחלום, אוקיי? אתה איתי? רודפים אחריך בחלום, ומישהו בא אליך בחלום, אומר לך, אנחנו הולכים לשדוד אותך ולקח לך את כל מה שיש לך, נגיד, ואתה מפחד. ואז פתאום מישהו בא ומשכנע אותך שזה חלום. נגיד, משכנע אותך שזה חלום, ואז אתה חוזר לחלום, ואז אתה אומר, אין לי בעיה. אני יודע שזה חלום, אין לי בעיה. מבחינתי, תעשה את זה עוד פעם. עכשיו, יש בן אדם שאומר, אין לי בעיה, כי אני יודע שזה חלום. ויש בן אדם שאומר, אני כל כך משוכנע שזה חלום, וכל כך הבנתי כבר את הפרינציפ של המשחק, שגם אין לי בעיה שתשכיח ממני שזה חלום, ותחזיר אותי לשם עוד פעם. שזה המצב של רוב האנשים כרגע. שהם לא יודעים שהם המצב הזה. ואז אתה תחפש את זה עוד פעם. מה האמת? נכון, אתה צודק. כי אם בן אדם... יחזור למצב הקודם, נגיד שהגעת לאושר, ואז אתה אומר, אוקיי, אין לי בעיה לחזור לקודם, וגם לשכוח את מה שאני יודע עד עכשיו, אתה אומר, נכון, אז הוא עוד פעם יחפש, נכון. אבל אתה מגיע להבנה שאתה גם מבין מה טוב איזה שאתה מחפש. ואז אתה אומר, עד רבה, אני אפילו מהיבט מסוים רוצה לשכוח הכל, ולחזור עוד פעם למצב הקודם כדי לחפש עוד פעם. אתה צודק, כאילו, אני אומר כזה דבר, אני אקצין לכם יותר מזה. לא רק שאתה צריך להגיע למצב שמבחינתך אתה אומר לא אכפת לי לחזור לעבר כי אני לא אפחד, כי אני לא איזה... לא, אני גם מוכן לחזור לעבר ולהרגיש את אותן תחושות רעות שהרגשתי בעבר. זאת אומרת, זה לא רק שאתה לא מפחד לעלות על הטיסה, הוא פחד, הבן אדם פחד לעלות על הטיסה כי זה הזכיר לו את הסיטואציה בחדר שהוא היה סגור והוא הרגיש חוסר אונים. אז הוא אומר, אין לי בעיה, גם בסגרו אותי בחדר, אני לא ארגיש חוסר אונים ולכן אני לא ארגיש חוסר אונים במטוס. אני אומר, אותו מזה, אתה צריך להגיע למצב שאני מבחינתך אומר, אני מוכן לחזור לחדר ולהרגיש את החוסר אונים, עוד פעם. כאילו שאתה לא משנה שום דבר בסיטואציה, מבחינתך לחזור לחדר, לא לדעת שיש לך יכולת, לא לדעת שאתה אלוהים, לא לדעת שזה לא משנה, להרגיש חוסר אונים, לסבול, להרגיש רע, הכל עוד פעם. ושאפילו אומרים לך, אתה רוצה את זה, אתה אומר, מלכתחילה כן. זאת אומרת שאתה אפילו מוכן להרגיש את אותם רגשות רעות שהרגשת פעם, להרגיש את זה עוד פעם. כי רוב האנשים אומרים, אין בעיה, עם השכל של היום, אם זה קורה לי עוד פעם, לא היה לי בעיה. לא, אבל האם אתה מוכן לחזור למצב של פעם, בלי השכל של היום, ולהרגיש את הרגשות הרעים שהרגשת פעם? אז אם יש לך מספיק שכל באמת, ובאמת הכל מושלם בעיניך, אתה אומר, כן, מבחינתי גם לחזור לקודם, ולשכוח את מה שאני יודע היום, ולא לדעת כלום, ולהרגיש בדיוק את אותו דבר, אותו אחד בדיוק, כאילו אני מוכן להיכנס לסיטואציה, זה כמו נגיד שיש לך תפקידים כאלה, אומר, אין בעיה, אני מוכן לעבור לשם. כאילו, להיכנס לשם. עכשיו, וברגע שפתרנו את זה, ברגע שאתה, הרי אנחנו מנסים לפתור את המדדות שלך עם העבר. עכשיו, ברגע שאתה רואה את הבן אדם הראש, את עצמך, העבר סובל, ואתה אומר, אני מוכן להיכנס לשם. לא במובן שאני מוכן להיכנס לשם לסיטואציה, אני מוכן להיכנס לשם לסיטואציה ולתחושות שהיו שם. לא רק אני מוכן להיכנס לסיטואציה ואני כבר יודעת להתמודד עם זה. לא, לא. אני מוכן להיכנס לסיטואציה ולתחושות הרעות שהיו שם, בדיוק אותן תחושות, אפילו אני מוכן שיהיה יותר גרוע. אז באמת פתרת את הבעיה. אבל למה שאתה רוצה כזה דבר? ולמה שלא תרוצה כזה דבר, זאת מבינה? ולמה שמנם לא ירצה לזרוע? כי התחושות לא היו תחושות כיפיות. למה? ולמה שהוא לא ירצה תחושות שהן לא כיפיות? אז מה? יש אנשים שרוצים שלום. אז מה, רגע, אז מה בסבל? אנחנו שואפים לטוב. למה? את יודעת למה את שואפת לטוב?
לא, אז אני אומר לה שהיה אחד ששאף לרע, ואל תשאלי אותי למה, הוא שאף לרע. תראה, יש אחד ששאף לטוב, יש אחד ששאף לרע. אבל באותה מידה אתה יכול להגיד, בוא נעבור לחוויות שהיו טובות ובנות בעבר, ואתה מתמקד דווקא בחוויות הלא טובות. מה זאת אומרת? שאם אתה אומר לי, שהבעיה פותרה כי שאנחנו נרצה לחזור לחוויות עם אותן תחושות קשות. לא, אני לא אמרתי שאני ארצה במובן שאני עכשיו מחפש את זה, אני ארצה במובן של מבחינתי זה שווה ערך. לא במובן של טוב, איך אני עכשיו מתעלל בעצמי, במובן של... וככה זה נשמע קצת. אוקיי, אז ככה זה צריך להיות. זאת אומרת, אני מבחינתי ממש מצטער שאני לא חוזר לחוויה הזאת עוד פעם. אבל למה? למה לא? רק בגלל למה לא? זו לא סיבה. ולמה לא? כי לא בא לי להרגיש רע, אז גם זה לא סיבה. תראי, את רוצה את האמת? האמת היא שאי אפשר לחזור לזה. זה לא באמת אפשרי מה שאני מציע. אנחנו מחפשים. אני אגיד לך, תראי, האמת היא, תראי, האמת היא שאתה לא יכול באמת לרצות להרגיש רע. ולכן, מה לעשות, תמיד תרגישי רע, כי תמיד תפחדי להרגיש רע. תביני, בן אדם ש... בן אדם מרגיש רע, כי הוא מפחד שיהיה לו רע. עכשיו, אם אין דרך לאהוב את הרע, מלך התחילה, אז גם אין דרך לא להרגיש רע. הדרך היחידה לא להרגיש רע, זה רק על ידי שאתה יודע להסתדר איתו. אם אתה לא יודע להסתדר איתו, איפה שהוא ימצא אותך. עכשיו, אני מסכים איתך שבאמת אין דרך שבן אדם יראה רע ויגיד אני רוצה אותו. ולכן, תמיד בן אדם חייב להרגיש קצת רע. כי תמיד גם כשיהיה לו רע, הוא לא יכול, להגיד, טוב, לא משנה לי, אבל לא יכול באמת לרצות את זה. לכן, בן אדם תמיד הרגיש גם רע. אני רק ניסיתי להסביר להם שבעיקרון, כדי להשתחרר מטראומה לגמרי, אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך לחזור לתחושת חוסר אונים וכו' וכו', ושאם לא, אתה תמיד תפחד שאולי זה יקרה עוד פעם. ולכן, מאחר שבן אדם לא יכול להגיע למצב שהוא באמת ירצה את הרע הזה עד הסוף, לכן אין לזה פתרון. למה אתה אומר את זה? למה זה בלתי אפשרי? אתה חושב שאתה יכול לרצות להרגיש רע? מלך, תחילה. אני לא בטוח שלא. חושב שזה הגיוני? אוקיי, הנה, יש פה בן אדם שאומר לך שהוא חושב על עצמו, שיכול להיות שיום אחד הוא יגיד, אני רוצה להרגיש רע. הנה, זה בן אדם. אני אומר לך שהוא חי בהזיות. מה? לא, שהוא חי בהזיות. יכול להיות שהן נכונות, אוקיי? אבל עדיין בהזיות. אני חושב שבן אדם לא יכול לרצות להרגיש רע. ולכן, תמיד בן אדם ירגיש רע, כי הוא תמיד יפחד שיהיה לו רע. עכשיו, זהו, זה הסיפור. אז אתה אומר שכאילו כולם מאושרים כל הזמן? כן. אוקיי. אז השאלה היא, שלי? איך הגעת לזה שאמרתי את זה? איך הגעת לזה שאמרתי את זה? בוא נדבר על זה בנפרד, אוקיי? לא, אני קטנה, לא... אתה יודע, השאלה היא תמיד קטנה. טוב. נו, אז נו, נו. אוקיי, אם נגיד אני מאושר עכשיו, ואני לא מודע לזה.